אנחנו נמצאים בסקטור מספר 10, קבוצת פומפיטים, שאנחנו נעבור לקפטן של קבוצה, לפומפי, שיספר ויגיד מה הוא חושב עלינו ועל כל התחרויות שלנו. מה אפשר לחשוב? אתה בטוח שזה עובד? כן, זה אמור לעבוד. אמור לעבוד? אנחנו נבדוק את זה אחר כך. אני... זה... מהתחרות האחרון, עכשיו מקומות יותר סבירים. חצי מהמקומות אפשר להגיש הם בסדר. ו... נחוקת הסידור פה, במקום הזה, זה בסדר? הכל בסדר, הכל מסודר, הכל פיקס. רק עניין של הדגים נראה בהמשך. כמה תפסתם עד עכשיו? חמש דגים אתמול. חמש דגים? חמש דגים, אבל... שנחשבי. קילו, קילו וחצי, גג שתיים. כי אתמול בערב היו שבע קבוצות בלי דגים. ואתה היית אתמול במקום השלישי. שני. זה הפתעה. היה לי הפתעה שראיתי הטבלה. זה נחמד. לא חשבתי, אבל בסדר, נראה המשך. הבעיה שלנו מאתמול מ-4 עד עכשיו, 10-11, לא היה נגיע. למה? לא יודע. גם אתמול התחלנו, שום נגיע עד 12. ו... לכל שאצלכם, המעבר של דגים הוא כאילו בין 10 ל-1, אתה יודע, קורה. לא, תפסתי, מ-12 ל-4, וזהו נגמר הסיפור של הדגים. אבל איך יכול להיות, קבוצה בצד ימין, בצד שמאל, תופסים בבוקר, אנחנו לא. נו, איך אתה תגיד על הצינברי? שני סקטורים שעומדים באותו מפרץ, שאחד במקום הראשון ואחד בלי דגים. אחד יודע לדוג ואחד לא יודע בכלל. לא, הקבוצה השנייה זה בינגו. זה קבוצה שיודעת לדוג. בינגו ממש... והם עובדים ממש יפה ו... אתה מבין, כאילו אין הסבר לזה. תכל'ס, זה אותו מפרץ, המרחק שם כלום. אז פה הסברים זה לא עובד. לא עובד, שום דבר. אפשר להמציא כל מיני הסברים אחר כך, שאתה יודע, בגלל הלחץ אוויר, בגלל המזג האוויר, בגלל, אתה יודע, סיבות אנחנו נמצא. זה יום הראשון, נראה, שלישי, רביעי, צריך להיות די יותר רציני. כן, כן, בסופו של דבר, לפי הסטטיסטיקה, אנחנו יודעים שלקראת, אחרי צהריים של יום שלישי, מתחילה עלייה בתפיסות, בדרך כלל. הריסוס מתחיל לעבוד. אתה... אני חושב שאני ריססתי יותר מדי, הם שומעים אותי אומרים. זה לא שידור בינגו, בסופו של דבר זה הקלטה, כי... זה לא בשידור חי, אני יכול לדבר חופשי שטויות. זהו מחזיק בארכיב. אז אתה יכול להגיד קללות, אני מוריד את זה אחר כך. בדיוק. פונדלי פוס. צילמנו פעם אחת, אף פעם לא גילמנו. לא, היה קטע שצילמתי, לא אני צילמתי, צילמו את השופטים שהם עושים את האימון. לשופטים החדשים, איך שוקלים, כאילו כל התהליך. ומישה אילצקי שם... זה לא... אני פשוט, כשעשיתי את זה, איבדתי את זה במחשב, אז כאילו... פי, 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 פי. למה אתה אומר פי, גרמן ופי? גם עכשיו, מה היה בעולם החתונות? אני לא אומר, אני אגיד ההמשך. זה השותף של פרפר, אני אמרתי, זה מה יש. פרפר, זה לא שלי, מה זה לא שלי? העיקר זה מצב רוח טוב. בטח, מה, זה הכי חשוב, מצב טוב. רק טוב מקום, פחות או יותר שאתה תופס משהו, זה חשוב. תשמע, בוא נגיד תודה באמת ליוקיליס, תודה לקוסטיה, תודה לכל אלה שלקחו על עצמם לעשות את הסדר בסקטורים. וכל הכבוד שתכלס, אפשר לומר שמתוך 30 סקטורים שהם מצאו, הם... הגדירו 23 כמו שהם חשבו הכי טובים שיהיה. כן, הכי טובים, וחצי מ-24, שלושה מה שיש, די אפשר. הפרפרון אמר ככה, זה כאילו דעה שלו, שמתוך 23, יותר משני שליש הם עם הסיכוי מאוד גבוה. כאילו, שזה מצב טוב מאוד, כי לפעמים יש לנו סקטור אחד.
כמו פעם שעברה, היו 4-5, עכשיו יש נגיד 10-12 שאפשר... אפשר איכשהו, כן. בדיוק. אפשר באיזה מצב, אבל בסדר. מההתחלה אמרתי, 8, 12, 16, ו-23 זה הסקטורים שאפשר לנצח, אבל זה הבעיה. תופסים סקטור אחד ומוצאים באפס. או ב-23, לא יכול להיות. תשמע, זה לא כמו באגבים באוקראינה, איפה שהסקטורים ידועים. אתה יודע שסקטור מספר 20, הוא עובד אחרי 2 עד 5. על זה אתה קורא אגם, זה משהו אחר. זה ים. זה ים, זה לא... כל הזמן יש זרם, כל הזמן משתנה, כל הזמן זה לא... זהו, נגמר הסיפור? לא, בסדר. נסתכל על סוללות גם. תוריד משהו, בסדר. לא עברתי שום דבר. אבי לי, מתכונן, דבר מאוד טעים, שאני כבר בדקתי. אז נגיד, תודה לחבר'ה, נמשיך הלאה, מקווה שבסקטור הבא אני אפוס קליטה. אולי. שם המולדובנים, שם יש קליטה עד השמיים. הם מביאו את האנטנה 3G. כן, זה בדיוק הגבול בין רומניה ומולדוויה. זה פה. אבל אתם יכולים להבין אחד את השני, זה בסדר. בדיוק, זה בסרביה. טוב, פומפי, תודה לך. כמו שאומרים, לא זנב ולא קסקסים. יהיה בסדר. אנחנו נעקוב אחרי טבלה, ואני מאוד מקווה לראות אותך. המקום ראשון, שני, שלישי. כי אז אתה תבוא לעולם. אני משתתף, מתי התחרות הראשון? מה זה ראשון? התחרות הראשון, הראשון בכנרת של איזרפיש. ב-2003, 2000... לא, אתה מדבר על 2020, כאילו, השנה. לא השנה, כל התחרויות, התחיל ב-2003, 2002. כן, מ-2002. הייתי לכל... לא, אתה כל הכבוד. אף פעם אני לא אומר שאני בא ואני לא בא. עד הסוף ואז אתה לא בא, אני יודע. אין דבר כזה. מה? לא בא ל... אני מדבר על הטקס. הגעתי... אם אמרו 1.5, ומי אמר 1.5? והגעתי אחרון. עכשיו? כן. לא, אני מדבר על בטקס סיום. בסיום? בסדר, אני משתתף. כן, אני יודע. מישהו חייב לו? לא, הוא משתתף, כי אנחנו לא הולכים מקום שני, שלישי. אני, בינה, אתה נשאר, הוא לוקח כל הגב. הוא בורח ואני לוקח את הכל. הוא בורח ואני לוקח את הכל. מישהו חייב לעבוד במדינה, מה? זה אני. בטח, נעבה על הקרשים, פומפי לא בא, אין שיפוצים, אין כלום. בדיוק, נגמר הסיפור. בלי פומפי המדינה הוא זזה. כשקיבלתי אזרחות ב-2019, אמרו ישר, מדינה הרוויח בן אדם שאתה בא. זה נכון. ברצינות. אין לי קשר, אבל כשנתתי לכל כך הרבה, אחרי שנה הוא נענו לי אזרחות, אין לי קשר שום דבר. כולם שואלים, מה אתה לא יודע, מה אתה מחפש? המדינה שלי, איפה אני מרגיש טוב? בסדר. אני לא פטריוט של רומניה, אורבניה. פקד ג'נקור, קיבלתי בנטו. היה לי הרבה אופציות. גרמניה, קנדה, והגעתי לכל... זה המקום. אנשים בסדר, אני מסתדר. קיבלתי מיד, אחרי כמה חודשים קיבלתי... היה לי חוזה לעבוד במוריור בקנדה. באמת שם, פה אני שיפוצים. זה לא הלך, נשארתי. היה לי חבר, הוא אמר, פומפי, פה זה מזכורת, מה שאתה לא אוהב, מה אתה לא אוהב. מה אנחנו עושים פה? דמקה. אצלי, בחוץ. שם הכל. יש לוח, מה? שם הבלינצ'ס. השכנים שלנו מתביישים ללכת בצמחייה. בגלל זה, יש להם חיתולים והכל. טוב, פומפי. יאללה. נסיים את השידור. הכל בסדר. מה? עכשיו מה, יש גם שידור? לא, זה לא שידור, זה הקלטה. בסדר, תוריד. בסדר.